שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 באוקטובר 2015, יום שני. ירח בגדי היום זורק זוויות של 60 מעלות לוונוס, 120 מעלות לוונוס, 60 מעלות לנפטון, 90 מעלות למרקורי, והיום הזה מדבר המון על הכוח שלנו אל מול אנשים אחרים, על איך שאנחנו נתפסים אל מול אנשים אחרים, והוא יכול ללכת לכאן או לכאן, לטוב או לרע. אני מציע שאתם תהיו מהודקים מהרגיל עם עצמכם היום, שאתם תהיו אלה שתחזיקו את המושכות הרגשיות ותנהיגו את היום הזה דווקא מההיגיון. במיוחד כי הצמידות לפלוטו יותר מאוחר היום תעשה אותנו יותר דרמטיים ורגשיים מהרגיל, וזה כבר נתון להתפרצויות וזה נתון למצבי רוח, ואנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לזה. אם אנחנו נשחק נכון, אז ולא ניתן לאנרגיה הרוחנית והיפה והנעימה הזאת, וגם הרגשית הזאת יותר מאוחר היום לבלבל אותנו, אז אנחנו באמת יכולים לשפר את עמדת הכוח שלנו בחיים היום, כשהירח יותר מאוחר זורק זוויות של 120 מעלות גם ליופיטר וגם למרס, ואנחנו רואים שבאמת אנחנו יכולים לקחת את החיים שלנו קדימה ולמצוא את עצמנו בנקודה הרבה יותר טובה ממה שהיינו לפני. אני מאחל לכולנו בהצלחה עם זה. אנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.